שלום לכולם. היום אנחנו נצלול למשהו קצת אחר. איזה טקסט קצרצר, כמעט כמו איזה סטיקר פילוסופי כזה, שמציע מבט ממש לא שגרתי על החברה שלנו. כן, זה משהו מעניין שנתקלתי בו. הוא מתחיל עם אנלוגיה, היית אומר, יפיפיה מהטבע. הוא משווה את כל המבנה החברתי שלנו, עם כל המורכבות, לארבעת היסודות. אש, מים, רוח, אדמה. אוקיי. והרעיון המרכזי שם הוא שגם הניגודים הכי חזקים שאנחנו כאילו רואים כל הזמן בחברה, נגיד חילונים וחרדים, או אפילו הקטע הזה של רגש מול שכל, זה לא בהכרח התנגשות הרסנית. אולי זה חלק מאותה מערכת. כמו היסודות עצמם, שהם שונים אבל. חלק מאותו עולם. בדיוק. זאת הנקודה. אז המשימה שלנו היום היא בעצם לבדוק את זה קצת יותר לעומק, לראות איך שונות כזאת יכולה להיות חלק מהשלם, ואולי אפילו איך הניגודים האלה במקום הנכון יוצרים הרמוניה. זה קצת הופך את התפיסה הרגילה. לא? בהחלט. אוקיי, אז בוא נפתח את זה. מה הנקודה הראשונה שם? אז קודם כל הטקסט מדבר על אותנטיות. על זה שכל אחד, כל קבוצה, צריכה להיות מה שנקרא 100% עצמה. לבטא את מה שהיא. כן. אבל, וזה האבל החשוב, השלמות האמיתית, הבריאות של החברה, היא לא באה מזה שכל אחד מתבצר במשהו. היא באה דווקא מהחיבור. החיבור ההרמוני בין כל החלקים השונים והאותנטיים האלה. רגע, אז אתה אומר שהאותנטיות היא לא ההפך מהחיבור, היא בעצם תנאי לחיבור? בדיוק ככה. קודם כל תהיה אתה, תביא את היסוד שלך, ואז תוכל להתחבר נכון. מעניין. וזה מוביל לנקודה הבאה שם, שהשונות הזו היא לא איזה פג, לא תקלה שצריך לתקן. הטקסט אפילו משתמש בביטוי תוכנית אלוקית. כאילו זה מכוון. תוכנית אלוקית. כן, במובן הזה שהעולם פשוט צריך את כל הגוונים האלה. את כל הגישות, את כל היסודות. כל אחד נותן משהו שאחר לא יכול. העולם זקוק לכולם. וואו, זה חזק. כי בדרך כלל אנחנו רואים את השונות הזאת כמקור לחיכוך, לקונפליקט. אז הטקסט בעצם אומר שאולי אנחנו פשוט לא מבינים את התמונה הגדולה? אפשר להגיד. וזה מתקשר לרעיון נוסף שם תפיסה של אור וצל. אור וצל. כן. הרעיון הוא שכל קבוצה, כל תפיסת עולם, שמה דגש על משהו מסוים. זה האור שלה, המיקוד החזק הזה. באופן טבעי, כמו חוק טבע כזה, יוצר גם צל. זאת אומרת, אזורים שיש בהם פחות דגש, חולשות מסוימות. בדיוק. אבל חשוב להבין, זה לא שהצל הוא פגם במהות, הוא תוצאה של אור, במיקוד באור. אז זה לא כישלון של הקבוצה, הצל הזה. זה יותר כמו תופעת לוואי של החוזקה שלה במקום אחר. בדיוק. זה משנה את כל ההסתכלות. נגיד חברה שמאוד ממוקדת בקהילה וברגש, זה האור שלה, אולי תהיה פחות חזקה באינדיבידואליות רציונלית. וזה הצל, ולהפך. העניין הוא לא לשפוט את הצל בפני עצמו. אוקיי, ואם לכל אחד יש אור וצל, אז איפה ההרמוניה נכנסת? פשוט לקבל את הצללים של כולם? יותר מלקבל. להבין שזה חלק ממערכת של השלמה. הטקסט ממשיך ואומר שהקבוצות השונות, עם האורות והצללים שלהן, יוצרות יחד גוף שלם. האור של קבוצה אחת, הוא בא ומאיר, משלים, בדיוק את הצל, את החוסר היחסי אצל קבוצה אחרת. זה ממש מזכיר לי מערכות בטבע, אקולוגיה כזאת, שכל אחד ממלא תפקיד. הקבלה מצוינת, והניסוח בטקסט הוא חזק. האור שלך צריך את הצל שלי, והאור שלי צריך את הצל שלך. וואו. זאת אומרת, זה לא סתם סובלנות פסיבית כזאת של טוב, אתם שונים, זו הבנה שיש פה תלות הדדית. צורך אמיתי אחד בשני. סימביוזה חברתית בעצם. לגמרי. והמסקנה מכל זה היא די פשוטה אבל חזקה. לפי הטקסט, ביחד אנחנו שלמות אחת. השלמות נוצרת לא למרות השוני, אלא בגללו. נכון מאוד. אז אם נסכם רגע את מה שהטקסט הקטן הזה מנסה להגיד, זה בגדול קריאה לשנות פרספקטיבה. להפסיק לראות את ההבדלים בינינו, זה לא משנה אם זה חילונים, חרדים, אנשי רוח, אנשי מעשה, רגש שכל, להפסיק לראות את זה כמאבק כוח בלתי נמנע. כן. ולהתחיל לראות את זה כמו יסודות הטבע.
מרכיבים חיוניים שמשלימים זה את זה ויוצרים שלם בריא יותר. וזה משאיר אותנו עם שאלה כזאת, למחשבה הלאה, אני חושבת, שאלה שהטקסט לא עונה עליה ישירות. נכון. אם באמת כולנו, גם כיחידים, גם כקבוצות, נושאים אור שמטיל צל, מה זה אומר בפועל? מה המשמעות המעשית של להכיר בצללים האלה, שלנו ושל האחרים? איך הבנה כזאת יכולה לשנות את איך שאנחנו מדברים, מתווכחים, עובדים יחד? איזו מין אחריות חדשה זה מטיל עלינו? ההבנה הזאת שכל אור בעצם זקוק לצל של האחר כדי שהשלם יהיה באמת שלם? זו שאלה מצוינת להרהר בה. לגמרי.